חזרנו אליכם עם הדוגמנית והשחקנית ליה אלון. בוקר טוב. בוקר טוב. מיד נשוחח איתה. אבל קודם לכן, איך חיים עם אבא סכיזופרן שבטוח שאחיו נרצח והוחלף על ידי סוכן קגבי? בסרט כוסות רוח לאבא מתחקה הבמאית טליה פינקל, אחר נסיבות מותו המורפלות של אביה, הטענות שהשמיע וחוויות הסכיזופרניה. בוקר טוב, טליה, במאית הסרט. אתמול שודר הסרט בערוץ 8, צפיתי בו. באמת, סרט שקודם כל התחלתי לצלם אותו בעודו בחיים, סיימת אותו שהוא כבר נפטר, וזה סוג של סרט מתח בעצם. יותר מכל סרט דוקומנטרי אחר שאני מכירה, הוא נשאר עם שאלות פתוחות בסופו של דבר, הסרט. האם באמת דודך היה סוכן שתול, כמו שאביך אמר? סרט מעניין מאוד. תודה. איך התחלת לצלם אותו ולמה? התחלתי לצלם אותו בסביבות 98-99, שאבא שלי עוד היה חי. עשיתי אז גם סרט על הרבנית קוק, והייתי ככה בין לבין שני סרטים. ואז לא יכולתי לעשות שני סרטים בבת אחת, אז חזרתי לסרט של הרבנית, סיימתי אותו ב-2002, כאשר ב-2001 אבא שלי נפטר. באופן די מעורפל, זה לא לגמרי ברור אם זה התאבדות איך, או... מה כתוב בדוח המוות? בדוח כתוב ככל הנראה התאבדות. אבל כל הסימנים החיצוניים לא מראים שהוא מת כתוצאה מהתאבדות באמת. חייו היו עוד יותר מעורפלים משאלת מותו. אז אני אתן איזה סינופסיס קצר ומיד אחרי זה נמשיך. בשלב בחיים יצא משהו שאחר כך אובחן באופן מקצועי כסכיזופרניה. במסגרת הסכיזופרניה הזאת הוא חשד שאחיו, הם שניהם עולים מאוקראינה, כן. אחיו, כשהיה כלוא בכלא הרוסי, נרצח והגיע חזרה לחיים שלו בתור מרגל של קגבי. כביכול מרגל של קגבי הגיע בתור אחיו. ועד ליום מותו הוא בעצם חשד באחיו שהוא מרגל קגבי, שרוצה לרצוח אותו. Mm-hmm. עכשיו, זה הסיפור המרכזי, הסיפור מסביב, זה כל החיים שלך, שלך ושל שתי אחיותייך, נכון? Mm-hmm. בצל אב סכיזופרן שנורא okay. מתביישים בו ולא מביאים חברות הביתה ונורא מנסים להסתיר את זה ולהתכחש לזה. זה הסינופסיס בין... בכמה מילים. עכשיו, מה מכל הדברים האלה את רצית לעשות בסרט? להוכיח, להפריך, להתחבר לאבא? אני חושבת שהכי חזק עובר התהליך שלי של ההתחברות לאבא שלי. באמת, מתקופת הילדות שהיה לי מאוד קשה לקבל אותו, עד כדי סוף הסרט שלמדתי לאהוב אותו באיזשהו... נורא התביישת בו. מאוד התביישתי בו, לא הייתי קוראת לו אבא. היום אני קוראת לסרט כוסות רוח לאבא. זה פשוט... אמרת, בסוף התהליך, התהליך היה תהליך בלשי, שבו ניסית להוכיח או להפריך את הטענה של אבא שלך, שאחיו הוא בעצם סוכן קגבי. ואת אומרת, תוך כדי זה, כן התאהבתי, או קיבלתי את אבא שלי. נורא קשה לקבל ולאהוב אב סכיזופרן. במי אתה אוהב בעצם? מחלת נפש פוגעת רק בחלק מהאישיות, היא לא תמיד פוגעת בכל האישיות. זאת אומרת, יש חלק מהאישיות שהוא עדיין שלם, וזה החלק של האישיות שיש בו חוש הומור, ויכולת לתקשר, ויכולת להגיד דברים, וכן להיות בפוקוס, ואבא שלי היה חלק מהזמן כן בפוקוס. והמחלת נפש פוגעת בחלקים אחרים של האישיות. בואי נראה ביחד קטע מתוך הסרט, בואו אנחנו רואים את אביך מדבר, מתראיין למצלמה, ומיד נמשיך לשחח. הנה. הוא לא אח שלי. נשלח פה על ידי משטר הישן של ברית המועצות. עכשיו יש משטר חדש, במקום לתקן את הטעות, הם ממשיכים לעמוד על שלהם. סטריק, אין לו קטן לידה שהיה לאח שלי. עכשיו, הוא לא יודע שום דבר, לא על אבא, לא על אמא. כל השאלות שאני שואל אותו, הוא נרדם. ואין לו מה לענות. הוא הולך למפגש עם כל מיני משפחה, ומברר שם פרטים מה היה לפני 30-40 שנה, כי הוא לא יודע כלום. הוא מכין לעצמו את איזה אליפי. אמרת שהיו קטעים שיכולת להבחין שהוא כן מדבר בשפיות, וקטעים שלא. בקטע הזה, למשל, את יודעת להבחין אם הוא באמת דובר אמת? בתור ילדה, הדברים נראו לי די אמיתיים. זה דברים שאני שמעתי אותם בערך משנת 87-86. הוא היה קונסיסטיבי עם העניין הזה שאחיו... ב-15 שנים האחרונות לחייו. זאת אומרת, היו כמה שנים... ואז לקחת, כמו שרואים בסרט, ראיתי אתמול, לקחת בלש פרטי, אגב, מיודענו,
אייל סברו, שנמצא איתנו בתוכנית מדי שבוע. לקחת אותו, והתחלתם להתחקות אחר דודך. תספרי בדיוק מה עשיתם שם, כי מפה באמת התחיל הקטע הבלשי. זה למעשה הייתה עבודה של אייל. אני באתי אליו עם רשימת טענות, ואמרתי לו, תנסה למצוא לי מה מזה נכון, מה מזה לא נכון. איפה בדקתם? מה חקרתם? לבלשים פרטיים יש את השיטות שלהם לחקור את הדברים. ובסופו של דבר לא מצאנו שום דבר חד משמעי שהיה יכול להגיד דבר ספציפי כזה או אחר. רגע, לא, זו נקודה ממש חשובה. זאת אומרת, הלכתם מתוך מטרה להבין האם זה דודך או לא. ניסיתם לעשות... לא, זאת לא הייתה המטרה. האם דודה הוא מרגל קגב? האם יש קשר בינו לבין הקגב או לא. אוקיי. ו? ולא מצאנו קשר. לא מצאתם קשר. עכשיו, דודך, צריך להגיד, קיבל מאוד את אחיו, את אבא שלך. כשהייתה פרידה בנורייך, הוא זה שאימץ אותו וטיפל בו, והיה לו נורא קשה עם הסרט שאת עושה. א', אמא שלי טיפלה באבא שלי לאורך כל השנים, ואבא שלי היה אצלנו בבית, גם בעשר שנות גירושיהם, הוא היה בא לפחות כמה פעמים בשבוע אלינו הביתה, ואמא שלי הייתה מטפלת הראשית. היה לו קשה מאוד עם הסרט לדודך. כי מה פתאום מתייחסים ברצינות לטענה שהוא איש קג"ב או משהו כזה. הוא גם ניסה למנוע את שידור הסרט. שידור הסרט בפסטיבל חיפה ובטלוויזיה. את ניקית אותו? יש לו לגמרי, הוא לא כזה, לא היה כזה, ואת משוכנעת בזה היום? אני לא חושבת שהוא סוכן של הקג"ב. אוקיי. היום. והסרט, צריך להגיד, התקבל אחד הפסטיבלים הכי חשובים בעולם הקולנוע הדוקומנטרי. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. משודר גם בערוצנו? בערוץ 8 בשבוע הבא. שוב? בפעם השנייה? 7:45. אוקיי, שווה לראות. כוסות רוח לאבא. ליאלו.